ערב טוב. אנחנו בפרשיות האלו עוד נמצאים. התורה מספרת על הניסיונות של אברהם אבינו. אחר כך יהיה יצחק ויעקב. כמו שאמרתי לכם, בפרשיות האלו אין הלכות. הלכות אין, אבל התורה עומדת ומספרת. תראה, בשבוע שעבר, אחרי שהמלאכים עזבו את אברהם, מה עשו? הלכו, היו צריכים ללכת להפוך את סדום ועמורה, נכון? שמה, אחרי שהמלאכים יצאו מהבית, הקדוש בכתוב בתורה, ואדוני אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה. המלאכים עזבו את אברהם, עשו את השליחות שלהם, ריפאו את אברהם אבינו, ובישרו לאברהם אבינו שבשנה הבאה יהיה לו בן. עכשיו הם הולכים, יש להם עוד שליחות, היו צריכים ללכת לאיפה? היו צריכים ללכת להפוך את סדום. בדרך, הקדוש ברוך אומר, אדוני אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה. אני הולך להפוך את סדום. איך אני יכול לבוא ולא להגיד את זה לאברהם? או לשאול את אברהם מה אומר, או להתייעץ עם אברהם, אולי אברהם יגיד שלא לעשות את זה. המחסה אני מאברהם אשר אני עושה. ואברהם, למה הקדוש ברוך הוא רוצה לא לחסוד מאברהם? מה קרה? מי זה אברהם? ואברהם, למה? היו יהיה לגוי גדול ועצוב ונברכו בו כל גוי הארץ. הוא מספר, התורה אומרת, למה התורה לא רוצה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לחסוד מאברהם? כי אברהם יהיה לגוי גדול, עצום ונברכו בו כל גוי הארץ. זאת אומרת, אברהם יהיה אדם גדול, שכל גוי הארץ יברכו בו. למה? ובעיקר למה? הוא אומר, אתה יודע למה? למה אני חייב להגיד את זה לאברהם אבינו? כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען אבי אדוני לאברהם את אשר דיבר עליו. למה אני אומר לאברהם? הוא אומר, אתה יודע למה אני צריך לבוא להגיד לאברהם? כי ידעתיו. אומר רש"י, מה זה כי ידעתיו? תראו דבר איזה לשון רש"י אומר. כי ידעתיו לשון חיבה. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו כלשון חיבה. אני צריך להגיד לו, למה אתה צריך להגיד לו? למה הוא אומר, יודע למה? אם אותנו היו שואלים, למה הקדוש ברוך הוא באמת אומר לאברהם ורוצה לשאול את אברהם, מה היינו אומרים? שמע, אברהם, הקדוש ברוך הוא ניסה אותו בעשר ניסיונות. זה אותו אברהם שהפיל את עצמו על כבשן האש בגלל להראות את האמונה של השם. ואברהם התנסה, ועוד מעט יש לו עדיין יצחק. מה, אדם כזה, הקדוש ברוך הוא לא יהיה אהובו, לא אוהב אותו, לא יגיד לו? ככה זה פשוט. אבל התורה לא אומרת ככה. לא כתוב בגלל שהוא התנסה בעשר ניסיונות. למה הוא רוצה להגיד לו? כי ידעתי, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. למה אני אומר לאברהם? כי אברהם אבינו, את אותו הדרך האמונה שיש לו, את אותו הדרך שהוא העביר לבאי עולם, הוא גם יעביר לבניו. זה מה שזה. את אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה. אני יודע שאברהם אבינו את התורה הזו שיש לו, וזה שהוא מנחיל עכשיו לעולם, הוא גם יצווה את בניו. הוא גם ילמד את בניו, וגם ידריך את בניו לעשות. למען אבי אדוני אל אברהם את אשר הדיבר. תראו פלא פלאים. כשאדם קורא את הפרשה הזו, ראינו, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא מגיע לאברהם, כי הוא מנסה אותו בעשר ניסיונות, ובכולם הוא עמד. בניסיונות קשים מאוד, צריך להיות מלאך שיעמוד בדברים כאלו. הקדוש ברוך הוא, בשביל האמונה שלו, הוא זורק את עצמו לכבשן האש. יש לו בן אחרי 100 שנה, השם אומר לו, תיקח אותו לעקדה, הוא לוקח אותו. זאת אומרת, אז אולי בשביל הדברים, התורה אומרת, לא בשביל הדברים האלו. אתה יודע למה אני לא מחסה מאברהם? למה? שיצווה את בניו ואת ביתו. אברהם, כבר שיצווה. כיוון שאני יודע שאברהם אבינו, הוא יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, שזה אני אומר לו. זה מה שכתוב בתהילים, אדם, זאת אומרת, התורה אומרת, אשר יצווה. מי לא מצווה את בניו? זאת אומרת, כל צדיק, כתוב, אשר הצדיק, שם פסוק, הלך צדיק בתומו, אשרי בניו אחריו. זאת אומרת, אם הצדיק מצווה את בניו, אשרי בניו אחריו. אמרת שבוודאי, כל צדיק, יש צדיק שלא מצווה את בניו. הוא אומר, מספיק, לצוות לבד זה לא מספיק. אתה צריך לבוא לראות באמת מה אחר כך. יש הרבה צדיקים, באמת, אולי זהו, אבל לא, אתה רואה שהבנים שלהם לא הלכו בדיוק בדרך שלהם. למה לא הלכו בדרך שלהם? ולמה פה אצל אברהם אבינו רואים שבאמת אברהם אבינו הלך בדרך שלו?
אלא פשוט כתוב בספרים שלא מספיק שהאבא יצווה את הבן שלו. האבא יושב, מדריך את הבן שלו. זה התפקיד של ההורים, אנחנו התפקידים. ההורים, זה התפקיד שלנו לבוא ולצוות את הבנים, להוכיח את הבנים ולהגיד לבנים מה לעשות. נכון, זה התפקיד. זה לא מספיק. כתוב בספרים, זה לא מספיק. למה זה לא מספיק? אם אנחנו נגיד לילד, לדוגמה, אדם יגיד לילד שלו, בני, בבית כנסת לא מדברים. לא מדברים בבית כנסת. בסדר. הבן שומע. אבל אחר כך הוא רואה שהאבא מדבר בבית כנסת. אז מה, הוא באמת לא ידבר, הילד? איפה הדוגמה האישית? אני אומר לבן, אל תדבר. והבן הזה, אני בעצמי מדבר. אז כמה שיצווה אדם את הבן שלו, אבל אם הוא לא ייתן לו דוגמה אישית, הבן הזה לא ילך בדרך של האבא. מתי הילדים הולכים בדרך של האבא? לפני הכל הדוגמה אישית. שרב בא ללמד אותנו שכל אבא, כל אמא, צריכה לתת דוגמה אישית, דוגמה אישית. אנחנו אומרים לילדים לא לדבר לשון הרע. והילדים שומעים, אנחנו בבית מדברים לשון הרע. אז מי פה עדות, תגיד לילד, אבל מה שאתה אומר, אתה לא עושה. זה בתורה, החינוך של, זה התורה בא להגיד, לצוות את הבנים זה לא מספיק. ושמרו דרך במה, אם אני בעצמי לא אעשה ככה, הילדים גם לא עשו. וזה באמת אחד התפקידים של ההורים, לחנך את הילדים, אבל קודם כל לחנך את עצמנו, שאנחנו נראה דוגמה אישית. אם אני אגיד לו לעשות, ואני לא אראה לו דוגמה אישית, מה שאמרתי זה לא כלום, וחבל שאני אומר, ופה התורה באה ואומר, המחסה אני מאברהם, למה אני לא מחסה? אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. הפרשה, ואחר כך, בפרשת השבוע, התורה מספרת דבר מאוד מאוד מעניין. התורה אומרת, אחרי שקברו את שרה, כתוב, אברהם זקן בא בימים, ואדוני בירך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר, סימנה ידך, משביע אותו. קודם כל, משביע אותו, ואומר לו, סימנה ידך תחת יריחים. למה זה היה עבר שהיה קדוש, שהוא עשה פה ברית מילה. הוא משביע אותו. מה הוא משביע אותו? אני משביע אותך. רבותיי, מדברים פה שאליעזר, הוא היה מנכ״ל הראשי של אברהם אבינו, ואברהם כבד במקנה, בצום, היה אשר, הכל אצל אליעזר. הכל ביד של אליעזר, הוא סומך עליו ב100%, לא ביקש ממנו שום דבר. ופה הוא מצווה אותו איזה דבר, הוא משביע אותו. והשביעך באדוני אלוהי השמיים, ואלוהי הארץ. מה קרה? איזה שבועה? משביע אותו, אולי הוא גנב כסף, לא שום, אתה יודע, אשר לא תיקח אישה לבנים מבנות הכנעני, אשר אנו חיש בקרבו. הוא משביע אותו, מה? הוא לא יאמין לו. בכסף הזה הוא נתן לו חופשי, אבל פה הוא יודע שזה דבר, זאת אומרת, שהוא לא רוצה שיקח אישה אליעזר מבנות הכנעני, הוא משביע אותו, כי זה חשוב לו. פה התורה מלמדת, אדם בדברים של העולם הזה, אדם לא יכול להיות חביב כזה, אבל בעניינים מצוות, תורה, מעשים טובים, הוא צריך להקפיד על הילדים שלו, עד כדי כך, אפילו בשבועה. ועכשיו התורה מספרת באמת, איך אליעזר הלך לקחת האישה. התורה מספרת כל פרט ופרט, רבותיי, תראו. התורה אומרת, ויקח העבד, 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך בכל טוב אדוניו ידו. הוא הגיע, לקח, ויברך את הגמלים. התורה מספרת הכל. הגיע לעת ערב, זאת אומרת, קפצה לו הדרך, אומר רש"י. והוא הגיע, ואליעזר עושה לעצמו סימן, ויאמר, אדוני אלוהינו אברי, אקרנה ותעשה איתך, הנה אנוכי, וכו' וכו'. אחר כך התורה מספרת בדיוק מה, איך שהוא הגיע למים, ומה אמרה, מה הוא אמר לנערה, ומה הנערה השיבה לו, ואיך היא, מה היא עשתה, וכמה, כל התורה מספרת ומספרת. ואת כל הסיפור הזה, שיש כמה דפים בתורה, התורה מספרת, בדיוק מה היה. אחר כך, אליעזר חוזר את הסיפור הזה, גם אצל בתואל. הוא בא מספר, הגמרא שואל את חזל, אומרים, איך זה ייתכן? הלו, בסך הכל זה סיפורים. איך הוא פגש את הנערה, ומה היא אמרה לו, ומה הוא אמר, ועוד פעם הוא מספר. תסתכלו, אנחנו נקרא בפרשה, כמה דפים התורה חוזרת על הסיפור הזה. מה זה, כל כך מעניין, מה לומדים מהסיפור הזה? עד כדי כך שחזל אומרים, יפה תורתן של עבדי אבות, השיחה הזו, יפה שיחתן של עבדי אבות, מי זה עבדי אבות? אליעזר, יותר מתורתם של בנים. כשיש לנו תורה, זאת אומרת, לפעמים התורה שלנו, בהלכות, היא לא אומרת את כל התורה, כל ההלכות. תראו, דבר פלא פלאים. בהלכות שבת, מאיפה אנחנו לומדים? שיש 39 אבות מלאכות, הזורע, החורש, הקוצר, והמאמר. כתוב, מישהו יודע איפה כתוב את זה בתורה? אבל כתוב מפורש?
פה התורה מספרת סיפור, איך אליעזר הלך, והוא מספר מה, מה אמרה הנערה, ומה הוא אמר, מה בתואל אמר, מה לבן עשה, כל הדברים האלו. ושזה לא הלכות, יש שם איזה הלכות משהו. פה לגבי הלכות של שבת, כתוב שאדם, אדם שעושה מלאכה בשבת, אחד מהעבוד מלאכות, אם זה במזיד, ואין שם עדים והתראה, הוא חייב קרן. ואם יש עדים והתראה, הוא חייב סקילה. מה זה נקרא עדים והתראה? אם ראו אותו יהודי, ראו יהודי... כן, לא, ראינו. אדם ראה את השכן שלו, למשל, ראה את השכן שלו, הוא חורש, הוא זורע. אמרו, תשמע, יהודי, אתה יודע, אסור לזרוע בשבת. מה, אסור לזרוע? כן, אסור לזרוע בשבת. הוא אומר לו, זה אחד מאבות מלאכות, הזורע. אמר לו, אתה יודע, הוא לא אכפת לו. אמר לו, אתה יודע, אם אתה זורע, זה מלאכה, אנחנו חייבים מחר ללכת לבית דין ולספר את זה, להעיד בבית דין שאמרנו לך, ויתרנו בך, ואמרו לו, תשמע, תיזהר שלא תעשה את זה, שאם תעשה את זה, אנחנו חייבים ללכת לבית דין ולהגיד את זה בבית דין, ואתה, בית דין, אסור לך סקילה, מה זה סקילה? יביאו אותך לבית דין, זה אחד מהעבוד ארבע, אחד מהם הראשי, זה סקילה, סקילה, שריפה, הסקילה זה העבוד הכי חמור. ואם זה משוגג, הוא לא ידע כל מיני צורות, הוא מביא קורבן חטאת. איפה כתוב שאסור לזרוע בתורה? מישהו ראה פעם בתורה כתוב זריעה? לא כתוב אסור לזרוע, לא כתוב. לא, גם אחורה. אבל מקושש עצים, בסדר, זה לא זורע. אתה מקושש אוסף. אבל איפה כתוב בתורה? איפה כתוב החורש? איפה כתוב חורש בתורה? יש לנו עבוד מאחות. הבנת, הזורע, חורש, קוצר, מאמן, כל הדבר. תראו, רבותיי, איפה כתוב את זה בתורה? פלא, תשמע. תשמע, הזורעים בדמעה זה משהו אחר, לא על שבת. זה בתהילים כתוב, זה משהו אחר. אתה יודע איפה כתוב בתורה? תראה מה הגמרא אומרת. תראו מה כתוב, תראה. יש בספר שמות, פרשת ויקל, תראו מה כתוב. ויקל משה, מפה לומדים. ויקל משה אל כל הדת בני ישראל. ויאמר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. איזה דברים? ששת ימים תעשה מלאכה. ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתו לאדוני, כל העושה מלאכה מיומד. כתוב פה? בסדר, אבל תשמע מה כתוב. מה כתוב פה? כתוב כל, תשמע אותי לוי, כתוב כל העושה מלאכה. חכה רגע, תשמע רק רגע. אבל לא כתוב איזה מלאכה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זה הפסוקים הראשונים. מיד אחר כך, לא כתוב איזה מלאכה. כתוב לא תעשו מלאכה. איזה מלאכה? מה זה מלאכה? מה זה נקרא מלאכה? התורה לא אומרת. מאיפה לומדים אבות מלאכות? התורה לא... אחר כך מה כתוב שם? קחו מאיתכם, מיד כתוב אחרי הפסוקים האלו, קחו מאיתכם תרומה לאדוני ותתחילו לעשות את המשכן. הגמרא אומרת, מאיפה אנחנו לומדים 39 אבות מלאכות שהאדם עושה אותם, הוא חייב כרת, ואם זה בעדים בהתראה, הוא חייב סקילה, מאיפה? לומדים מהסמוכים. כשבא משה רבנו וציבה את עם ישראל ואמר להם, ששת ימים תעשה מלאכה, יאמרה להם, ובהם השביעי שבת קודש, לא תעשו מלאכה. איזה מלאכה? מיד אחר כך כתוב מלאכת המשכן, להגיד כל מה שעשו במשכן, אם נעשה בשבת, זה נקרא מלאכה וחייבים סקילה או כאלה. בסדר, לא, מפורש לא כתוב. זה לא גם ברמז, למה לומדים את זה סמוכים? וזה, ההלכות שבת הן ההלכות הכי קשות. מי לא, רבותיי, כל מה שלומדים הלכות שבת נכשלים. בבורר, וזה, וזה. זה הדברים הכי קשים. בכל זה התורה כותבת ברמז, למה זה סמוך? שבת סמוך למשכן, מה שעשו במשכן, המלאכות של המשכן, הם אסורים בשבת. ומה שפה רבותיי, התורה מספרת פה סיפור שלהם, תראה מה זה, מה עשה אליעזר, מה אמר לו אברהם אבינו, הוא הגיע לשם, הוא הגיע לדמיים, ומה אמר לנערה, ואיך הנערה הביאה לו מים, ומה עשתה לו, והכל, הכל, הכל. ואיך הוא נתן את התפשיטים, ושום הוא מספר את כל זה ללבן ולבתואל, ושום חוזר. עד כדי כך שהתורה אומרת, מה קרה? יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים, עד כדי כך. אמרת, אותו, למה, מה יש את התורה לספר כל כך הרבה? במקום זה הלכות, לכאורה זה לא נראה זה הלכות, אלא תראו דבר פלא פלאים. יש 613 מצוות בחמישה ספרי תורה, בחמישה שלנו, בחמישה ספרים, נכון? אבל אם ניקח 613 מצוות ונפזר אותם על כל החמישה חומשי תורה, כל ספר כמה מצוות צריך להיות? 100 מצוות, 120, 130, נכון? 613 לחלק ל-5, כל אחד 120, 130. המעניין, בספר בראשית, שספר העיקרי, ספר הישר, בספר הראשון, אין שם מלאכות. כמה מלאכות יש שם? בספר בראשית? שלוש. ברית מילה, בספר, יש מצוות ברית מילה.
ואחר כך יש, קודם כל פריה ורביה, מסבר בראשית, ואתם פרו ורבו. אחר כך יש, השבת קראנו, ברית מילה, שהמלאכים של אברהם. והדבר השלישי, מה? לא יאכלו גיד הנשה. המלאך בא ונתקע ליעקב ברגל, על כן לא יאכלו בני ישראל גיד הנשה, כי נגע בכף ירח. שלושה. הלו יש 613 מצוות. הפוך, בספר הזה לך הוראה צריך להיות, מה קרה? הספר הזה אין מצוות, זה ספר הישר. הספר הזה, הוא מתחיל, זה אומר, הספר הזה, זה היסודות של עם ישראל. מי זה עם ישראל? מי זה עבוד? מאיפה יצא העם הזה? מאיפה זה? התורה באה מספרת מי, איך עם ישראל, מאיפה יצא? מאבות העולם, מספרים על אברהם אבינו, איך התנהג אברהם אבינו. איך הקדוש ברוך הוא ניסה אותו ועמד בכל הניסיונות. אחר כך אנחנו לומדים את החסד שעשה אברהם אבינו. איך לעשות חסד? אתה יהודי, צריך לעשות חסד. אדם צריך לראות יהודי, רואה את השני, צריך לעשות חסד. אצל הגויים לא יודעים מה זה חסד. פעם שמעתי, אחד באמריקה, הכבישים שם מהירים מאוד, וגוי אחד נתקע, עומד שם שעה שם, לא, אף אחד לא בא לעזרה, סתם גם. אחר כך הוא הלך, מה עשה? הלך, מצא איזה כיפה, לא יודע מאיזה מקום, שם כיפה על הראש שלו. שם כיפה על הראש, עצר, בדיוק עצרו לו. אחר כך בא יהודי, עצר, עזר לו הכל. אחר כך אומר לו, תגיד לי, אני רואה שאתה גוי, מה שמת כיפה על הראש? הוא אומר, אתה יודע, אני לא יודע מה זה כיפה הזו. אני רואה, כל מי שיש לו את זה על הראש, אם הוא תקוע, עוצרים לו. אז בשביל זה, אני גם לא יודע מה זה, אומר, לא יודע מה זה הכיפה. הוא אומר, סתם, אני רואה שלפעמים, אתה יודע, אנשים תקועים, אבל מי שיש לו את הכיפה על הראש, בא מישהו עוזר לו. אבל בשביל זה, אמרתי, אולי יש פה איזו סגולה מיוחדת. למה? תראה מה זה יהודי. גוי לא יעצור. זה לומדים את זה, החסד מאברהם אבינו. אברהם אבינו הטביע את החסד בעם ישראל. יהודי לא יאכל, לא ישן עד שלא יעזור לשני. אם הוא יודע אפילו יהודים חילונים, אם הוא יודע שיהודי נמצא במצוקה, הוא ילך לעזור לו. למה? זה מאבות העולם. הצביע לנו את כל הדברים האלו. אחר כך ראינו ברבקה, איזה חסד היא עשתה. הייתה נערה, ילדה, באה והביאה מים, לא רק הביאה לאליעזר, גם לגמלים, 10 גמלים. כמה כל גמל שותה? מי יודע כמה, כמה גמל? יצחק, לוי, כמה כל גמל שותה? אתה יודע? לא יודע. 14 ליטר? 40 ליטר? מה אתה אומר? תראה מה זה, איך הביאה הילדה הזו? זה חסד, מפה לומדים כמה היהודי צריך להיות בעל חסד. היא לא התפנקה, אגיד, מה, אני חייבת לך משהו? זה, שזה התורה מספרת, נכון, זה לא הלכות, אבל יש פה הליכות. יש פה, אם אתה, זה השורשים של עם ישראל. מאיפה בא עם ישראל? מאברהם, יצחק ויעקב. שזה התורה באה ללמד אותנו איך להתנהג. אנחנו כשלומדים את הפרשיות האלה, כל אחד מאיתנו צריך לקחת משהו, לשאוב משהו מהדברים האלו. מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם ויצחק? אנחנו לא נהיה אברהם, אבל המעשים, להתקרב למעשים, למידות האלו, לחסד, לאהבת השני, לאהוב את השני, לעשות לעזרה לשני. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.